נמצאות, שיעור יהדות והורות. אנחנו לפרשת ניצבים, וכמובן אומרות ברוכה הבאה לשנה החדשה, תש"ב, וקראתי לשיעור הזה התחלות חדשות. כן, סוף השנה, אבל ההתחלות הן חדשות, כאילו, כי בסוף כל סוף יש התחלה חדשה. אז אנחנו תמיד לפני ראש השנה קוראים את פרשת ניצבים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב מימיך, לעוברך בברית השם אלוקיך, ובעלתו אשר השם אלוקיך קוראת עמך היום. למען הקים אותך היום לא לעם, והוא יהיה לך לאלוקים, כאשר דיבר לך וכאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. זאת פתיחה מאוד בומבסטית של היום האחרון של משה רבנו עלי אדמות. והוא אומר להם, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. והוא מפרט גם מי זה הכולכם הזה. גם ראשי המדינה, גם כל השבטים, כל האנשים, הזקנים, השוטרים, כל איש מישראל, הנשים, הטף, אפילו הגרים שגרים במחנה, מי חוטב עצים ועד שואב המים, זה לא משנה מי אתה ומה אתה עושה, אתה חלק מהדבר הזה שנקרא עם ישראל, אתה חלק מהדבר הזה שעושה את עם ישראל כולכם, בלי כל חלק לא יהיה כולכם, אי אפשר את זה. ובשביל מה הוא אוסף את כולם? לעברך בברית. מתי הייתה הפעם האחרונה שהיה לנו ברית שעברו בה? בין הבתרים, שזה היה הברית בין אברהם לקדוש ברוך הוא, שבו הוא הבטיח לו שאת הרבה זרעך ככל הים וכוכבי השמיים, ובזרעך יקרא לך שם, את הארץ הזאת אני אתן לך. הברית שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם, ומאברהם עבר ליצחק, מיצחק ליעקב, מהם לשבטים, ועכשיו עומדים, הנה עומדים כאן כולם. והברית הזאת עכשיו, הנה אתם עוברים בתוך הברית הזאת. גם אתם חווים עכשיו את המעמד הזה של הברית, של כאילו ברית בין הבתרים שהיה בין הקדוש ברוך הוא. למה? כי עכשיו, למען הקים אותך היום לא לעם. מי? הקדוש ברוך הוא. הוא יהיה לך לאלוקים, כאשר דיבר לך, כמו שהוא יבטיח לך, וכאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. אני יודעת שאנחנו בקטע נורא רציני, אבל שנייה אני רוצה להכניס משהו. הוא יהיה לך לאלוקים כאשר דיבר לך. זאת אומרת, יש כאן עניין של הבטחה. הבטחה שמקיימים. אני לא יודעת אם כבר אמרתי לכם, או אם אני חזרתי את זה 200 פעם, לא נורא. כשמבטיחים הבטחה לילד, חייבים לקיים. יש עניין עם הבטחות לילדים שהוא מאוד מאוד חשוב. ילדים שמבטיחים להם ולא מקיימים, זוכרים את זה עד יום מותם, עד היום האחרון שלהם עלי אדמות. ילד כשמבטיחים לו משהו מחכה ומצפה. לא להגיד סתם אני מבטיחה לך. לא רוצה את המילים האלה מהפה. לא להבטיח, קודם כל בלי נדר תמיד. אבל לא להגיד לילדים, אחר כך, ואני אבטיחה לך אחר כך. הוא מציק, הוא מעצבן, הוא יטוש באוזן, את עסוקה במיליון דברים אחרים, והילד בא ורוצה, בסדר, בסדר, אני מבטיחה, אבל בסדר. אמא, נלך בשבת לים, טוב, טוב, בסדר, אני מבטיחה. ואז לא הולכים. אז לא להבטיח. התשובה שצריכים לגייס על הלשון תמיד בכלל, עם אנשים, במיוחד עם ילדים, זה, אני אחשוב על זה. אני צריכה לחשוב על זה, אני לא פנויה כרגע לחשוב על זה. אני צריכה לחשוב על זה. אבל לזכור תמיד לחזור לילד, לבן אדם, למי שזה לא יהיה שאמרת לו שתחזרי אליו, ולהגיד לו מה החלטת, ולזכור תמיד שגם לא זה תשובה. רק לא להבטיח הבטחות שלא מקיימים, זה נורא. המפח נפש, השברון לב הזה, הוא באמת, הוא פצע לא פשוט. אם אתה אומר, אנחנו נחיה ונראה. נחיה ונראה, זה בדרך כלל, אני הייתי יודעת לא. אבל אם זה ילדים, אז אני לא חושבת שהם מבינים. כאילו נחיה ונראה, אולי פשוט, עוד פעם, כל האמירות האלה של, העיקר לא להבטיח, לא להבטיח. נחיה ונראה, אבל אם בעזרת השם תחיי, לכי גם ותראי, כאילו, חשבתי על זה, החלטנו שכן, אני נחיה ונראה כזה, וזה לא... בכל מילה צריכה להיות משמעות. ולא מתייחסים לזה אחת, זה משאיר איזשהו משהו של...
מפר את האמון בבני, בבני, במבוגרים, בבני אדם, ובכלל אחר כך בהמשך, אם יש הרבה כאלה שמתאספים בעולם כולו, בבני אדם בכלל, וחבל, סתם עליה אני מבטיחה. לא להבטיח אם לא מתכוונים לקיים, לעשות חוק לעצמכם. אז אני חוזרת לפתיחה הזאת של משה רבנו, שאתם ניצבים היום כולכם, ופשוטו של מקרא מביא לנו את רש"י כמו תמיד, וכותב, לשון הכתוב מלמד, שהיו כל ישראל ניצבים שם באותו היום, כיוון שכנסה משה ויציבם לפני הקדוש ברוך הוא ביום מותו, כדי להכניסם בברית. זה הסיצנה, אתם קולטים את זה? את התמונה, אתם יכולות לדמיין את זה, את המעמד הזה, עומדים בערבות מואב, בכניסה לארץ ישראל, כולם, כל העם הזה, עם שהוא לא הדור שיצא ממצרים, זה הדור שאחרי הדור שיצא ממצרים. עם שלא יודע מה זה חיים בלי ניסים שקורים כל יום, מוחשיים בעיניים כל הזמן. לא יודע, אין לו מושג מה זה עבודה, כלום. זה עם שחי אלוקות וניסים יום יום, זה פשוט לא להאמין. ומשה רבנו מכין אותם, מכין אותם, מכין אותם. כבר 36 יום הוא מכין אותם, מכין אותם לקראת המעמד הזה של... אתם הולכים להיכנס לארץ המובטחת. הנה זה הולך להתקיים, הנה שם. כתוב, זה גם בפרשת דברים, והיא בישורון מלך בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. כל המעמד הזה של ההתאספות הזה, ראש השנה, ראשי העם, ראש השנה, קשור להמלכת הקדוש ברוך הוא. המצווה של ראש השנה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא עוד הפעם, לעשות ממנו מלך. זה הקדוש, זה העניין. אנחנו כבני אדם. אנחנו ממליכים על עצמנו את הקדוש ברוך הוא כמלך. כן? וכדי לעשות את זה, אנחנו מפרטים, וכדי לעשות את זה צריכים שכולם יהיו ביחד. כי אנחנו כולנו מקשה אחת, כעם אחד. אבל כדי להיות ביחד, כדי להיות מסוגלים להיות ביחד, הדבר שהכי אנחנו חייבים להיפטר ממנו, קודם כל זה השנאת חינם. השנאה שעליה נחרב בית שני, השנאה שחייבים להיפטר ממנה, כדי שהמשיח יגיע באחישנה, לא באיתה. שיגיע מהר יותר מהזמן, מהעת שנקבעה מראש. אז כדי לבטל את שנאת החינם בינינו, באה התורה ועזרה לנו לפני הפרשת ניצבים הזאת, קראנו בשבת בבית כנסת את פרשת כי תבוא, שזו פרשה שיש בה 98 כללות, 98 עונשים שמדברים כולם על בן אדם לחברו. זאת אומרת, באה התורה ואומרת לנו, שמעו, זה המפרט, זה המפרט של מה לא. לא, אל תתנהגו ככה, כי כשאתם עושים ככה, אתם פוגעים אחד בשני. וכשאתם פוגעים אחד בשני, זה שנאת חינם, כי אתם פוגעים בעצמכם. אם אנחנו גוף אחד, אם אני פוגעת בך, אני פוגעת בי. זה כמו שהיד תיתן מכה לראש ותגיד, אתה רואה, חייבתי לך. לא, אבל כאילו, היד זה אותו גוף, אי אפשר לפגוע אחד בשני, אוקיי? אז אנחנו צריכים, בעצם פרשת הקללות באה כדי להתחזק באהבת ישראל, להתחזק באהבה אחד לשני, כדי להתקשר אחד לשני לאהבת חינם, כמו מצנת חינם. ובפרט שאין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו תחילה. אבל יש לנו אחר כך את יום כיפור, שבו אנחנו בעצם זה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הסליחה, כן? יום הסליחה. יום שבו סלחתי כדבריך, יום שמחפר על כל האבונות. אבל זה מחפר רק על אבונות שבין אדם למקום. ולא בן אדם לחברו. לקדוש ברוך הוא, ולא בן אדם לחברו. אז יש לנו עוד פעם את הפרשת כי תבוא שקראנו בשבת, להזכיר לנו את הבן אדם לחברו, והשבוע את פרשת וניצבים להזכיר לנו שאנחנו חייבים את הביחד הזה, וחייבים לנצל את הזמן הזה עד יום כיפור, לבקשת מחילה וסליחה, ממי שבוודאות, אם בוודאות את יודעת שפגעת ממישהו, בוודאי, ואל תשלחו את הג'נריקה האלה בוואטסאפ, אם פגעתי ואם זה, אז סליחה, לא, סליחה, אם פגעתי, תבואי לבקשי סליחה, אל תמשכי לי בוואטסאפ. אבל רק רוצה להגיד לכם שאף אחד לא פגע בי, והכל בסדר. אני סלחתי יום לכם, סלחתי ומחלתי מראש. הבן איש חי אומר, שבסוף פרשת כי תבוא, בפסוק האחרון כתוב, או אחרונים,
ושמרתם את דברי הברית הזאת ועשיתם אותם למען תשכילו את כל אשר תעשון. זאת אומרת, זאת הפרשה שמלמדת אתכם ומשכילה אתכם מבחינת שכל, איך אתם אמורים להתנהג על מנת שהברית הזו שבינכם לבין הקדוש ברוך הוא תוכל להתקיים, ואז מגיעה פרשת ניצבים ואומרת, הנה, עכשיו זה עכשיו. אז בעצם כתוב, הוא אומר, על ידי שישמרו ישראל את ברית התורה, על ידי זה שהם יבינו שמה שהם עושים זה לשם שמיים, ובגלל שהקדוש ברוך הוא אמר, ואיך שמתנהגים, איך שאנחנו מתנהגים אחד לשני, מאוד חשוב לכל התמונה כולה, והליכה בדרך הישר ומעשים טובים מרצים את הקדוש ברוך הוא, אז נוכל להתייצב בראש שנה לפני הקדוש ברוך הוא ולהטות את המשפט לטובה, אוקיי? אז בפרשת כי תבוא שלוש פעמים הוזכרו צמד המילים היום הזה. היום הזה, שלושה פסוקים. הפסוק הראשון, היום הזה אלוקיך, השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים ושמרתם אותם בכל לבבך ובכל נפשך. הפסוק השני, וידבר משה והכהנים והלוויים אל כל ישראל לאמור, הסקט ושמע ישראל, היום הזה נהיית לעם להשם אלוקיך. והפסוק השלישי, ולא נתן לכם השם, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. היום פתח לכם את העיניים. אז יש היום הזה, השם אלוקיך מצווה לעשות, והיום הזה נהיית לעם, ועד היום הזה. והיום הזה, רש"י מפרש, בכל יום יהיו בעיניך חדשים, כאילו בו ביום נצטווית עליהם. מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, הוא רש"י מפרש על החוקים והמצוות. המדרש אומר, היום הזה, לקח אמר משה לישראל, בכל יום יהיה התורה חביבה עליכם, כאילו היום הזה קיבלתם אותה מהר סיני. זה מין עניין כזה, מה זה היום הזה? כי כל יום הוא יום חדש. כל יום הוא בריאה חדשה, ממש בריאה חדשה מההתחלה. אנחנו קוראות בשחרית, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. יש את העניין של החידוש הזה, של כל הזמן, כל יום מחדש. אז כל יום העולם מקבל הזדמנות להתחלה חדשה. כל יום. ואנחנו כיהודים נמשלים ללבנה, אנחנו גם מקדשים את הלבנה, וכמו הלבנה גם יהודי משתנה כל הזמן. מתמעט, מתגדל, נעלם, חוזר, אבל הוא כל הזמן שם, הוא אף פעם איננו. אבל יחד עם זה, עם הדמיון ללבנה, ועם זה שאנחנו מקדשים את הלבנה, יש לנו גם את התכונה הזאת של הלבנה, שהיא יכולת של שינוי. היכולת הזאת, הגמישות הזאת של השינוי, שהוא אפשרי. ואת התקווה הזאת של השינוי שהוא אפשרי. זאת אומרת, אנחנו, יש לנו בכל יום לבחור מחדש איך אני בורט את היום שלי. אוקיי? אז יש לנו מרשם שכתוב לנו בסידור, איך לברוא כל יום מההתחלה את היום בתדר טוב. זה כמו שפעם היה רדיו כאלה, היה רדיו, לנו היה רדיו שהיה לו עין, והיה צריך לחפות את שעין, תדלק ותהיה זה, ורק אז אפשר להתחיל לחפש תחנות עד שמוצאים איזה תחנה. היום זה טיק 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 לחצים, יש מיני תחנות כל ה... יש לי איזה אפ בטלפון שאני יכולה לשמוע תחנות בכל מקום בעולם. רואים את הגלובוס ואני לוחץ על מדינה ויכולה לבחור בתוך המדינה מאיפה שאני רוצה תחנת רדיו. לא להאמין, והוא עם העין, עד שהיה נדלק, הוא עם הרדיו. לא יודעת למה התחלתי להגיד את זה על הרדיו. לא זוכר, למה התחלתי להגיד את זה על הרדיו? לכוון. אז כמו שברדיו היינו מכוונים כדי למצוא בדיוק בדיוק לעמוד על התחנה, בלי שכל השריקות האלה, אז לנו גם כן יש מתכון איך בבוקר לכוון שיהיה לנו כזה יום בדיוק בתחנה. והיום הזה מתחיל ב... מודה אני. דבר ראשון, תודה. זה התחנה שאנחנו נמצאים עליה, זה הכיוון שלנו. אנחנו בהודיה, אנחנו קודם כל, אנחנו בתדר של החצי המלא ולא החצי הריק. וזה תדר אחר לגמרי להתחיל איתו את היום. זאת התחלה, אפשר גם לבחור לו, אפשר גם לקום ולהגיד, כואב לי, הרגל, הראש, אוף, למה צריך לקום כל כך מוקדם, עוד פעם העבודה הזאת, עוד פעם הכלים, עוד פעם, אפשר גם ככה, תלוי באיזה תחנה מתכווננים. אז יש תחנה שקוראים לה מודה אני, אני מתה עליה כל בוקר, דבר ראשון מודה אני,
לא משנה מה היה, איך הלכנו לישון אתמול בערב, אנחנו קמים לא בריאה כמו בן אדם, אלא בריאה חדשה, לברוא את עצמנו מחדש, התחלה חדשה כל יום. אז השינוי הזה, ההשתנות והשינוי, זו בעצם המילה שנה. שנה באה מהמילה חוזר ומשנן, כן? לשנות, לשנות, משנה תורה, זה ספר דברים, שנה מלשון שינוי. יש את היכולת של השינוי, את היכולת של ההתחלה. משנה, נכון, נכון, שגם היא חוזרת. אז יש לנו כאן את המקום של השינוי, של היכולת להתחיל מחדש דף נקי. וראש השנה הוא היום. איזה יום? זה היום שבו האדם בוחר כל יום משנה, כל יום, כל שנה, מחדש, להמליך את הקדוש ברוך הוא עליו, על חייו. זאת, או כמו שאמרתי, המצווה של ראש השנה. כתוב, ובחודש השביעי, שזה תשרי, באחד לחודש, שזה א' בתשרי, מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. מה זה התרועה? התרועה זאת התקיעה בשופר, שהיא בעצם מציינת את היום שבו אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. דיברנו על זה שבאלול, הקדוש ברוך הוא המלך ירד לשדה והוא מסתובב פה בינינו, כן? שופרות בכל מקום. במוצאי יום כיפור לא יהיה לנו עוד שיעור לפני זה, רק מזכירה לכם שבמוצאי, בתפילת נעילה, קוראים השם הוא האלוקים שבע פעמים, שבע פעמים. ובכל פעם הקדוש ברוך הוא עולה לעוד רקיע ולעוד רקיע, ובעצם בשבע קריאות האלה אנחנו נפרדים מהקרבה הפיזית הזאת שהיינו ב-40 יום האלה של עד יום כיפור עד לשנה הבאה. אז כאילו תנצלו את הדקות האלה של התפילה באמת לתפוס אותו לפני שהוא בורח, כי זה כאילו אתם באוזן שלו, הוא כאן, אתם, מה שאתם רוצות, רק תגידו, תתפסו אותו לפני שהוא בורח. כי זה לא שהתפילות לא מגיעות אחר כך, רק יש להם שבעה רקיעים לעבור, ועכשיו אין שבעה רקיעים, עכשיו הוא כאן. עכשיו הכל מגיע דוח, ישר, אקספרס, אין שום חציצות כרגע. אז ממש כדאי לנצל את זה. אז אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, בשביל מה? למען הקים אותך היום לא לעם, והוא יהיה לך לאלוקים. ניצב זה לא סתם עומד, זה עומד דרוך, כן, דרוך ומוכן לתזוזה, כאילו זה לא סתם, כאילו אני מחכה לאוטובוס, אני בניצב, אני בהיקון. וזה כולם ביחד עומדים ככה ניצבים. מתי? דרוכים, מחכים למשהו, כן, מתי? היום. היום. והיום, היום, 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 עכשיו כאילו, היום שמתחיל עכשיו בערב, ויהיה כל היום מחר, היום זה כף ה' באלול. וכף ה' באלול זה, לא, כף ה' באלול, יום בריאת העולם. כף ה' באלול זה יום בריאת העולם, א' בתשרי, יום בריאת האדם. זאת אומרת, כף ה' באלול זה יום בריאת העולם, לפי כל החישובים, לא שלי, אני לא חישבתי, יש חישובים של חזלינו, העולם הזה בעצם נברא בשבילנו, אנחנו האדם נקרא נזר הבריאה. כל העולם הזה נברא בעצם בשביל בני האדם. כתוב, היום הרת עולם, זה כתוב בתפילת מוסף של ראש השנה. היום הרת עולם, מה זה הרת? בהיריון. היום הרת עולם, היה הריון ויש לידה. מתי? היום. מה נולדה? השנה החדשה נולדה. השנה החדשה נולדה כי זה יום ההולדת של האדם. של היות האדם. אז הרב יצחק גינזבורג מלמד שהמילה עולם אלה שתי מילים, עם לא. מי זה עם? עם ישראל. מי זה לא? לאשר הקדוש ברוך הוא. היום הרת עולם, כי כל העולם, כל הבריאה של הקדוש ברוך הוא נהרתה עבור עם ישראל, עם לא, כן? העם שלו, כמו שכתוב בפרשת יתרו, ויתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. זהו. סליחה. אני עשיתי את כל הארץ, כן, סליחה. גם בפרשת בראשית, מצוין שם שכל מה שברא השם זה למען האדם. נכון. Okay. לגמרי נכון. אז בשביל מה אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא? כי כתוב, זה לא כתוב, זה מושג וחסידות שקוראים לו, כי אין מלך בלא עם.
אם יש מלך ואין לו עם, על מי הוא מולך? צריך עם כדי שיהיה לו למלוך, כן? אבל אמרנו מקודם שכאילו אנחנו המלכנו את המלך. אנחנו מקבלים. אז עכשיו אני מלוך. עכשיו אני קונפיוז. אוקיי, בוא נגיד שיש מלך ויש לו עם, אבל העם לא רוצה אותו. אז על מי הוא ימלוך? חוץ מזה שבתורה... אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו מקבלים את המלכות שלו עלינו, אנחנו מקבלים את זה שהוא מולך עלינו. זה לא מאונס, זה נעשה מתוך בחירה, זה נעשה מתוך רצון. אנחנו מעוניינים להיות, והייתם לי לעם סגולה מכל העמים, אוקיי, אתה בחרת בנו, אבל אנחנו בוחרים אותך ישר בחזרה. אוקיי? חוץ מזה, בתורה אין מוקדם ואין מאוחר. כלומר, את יכולה לקחת אותו, הוא ייקח אותך, קודם, ראשון, זה לא משנה. אז אנחנו, עם ישראל, אנחנו לא עושים ככה בגלל שנברנו כמו כל שאר הבריאה, שאין להם ברירה אלא לסור למרותו של הקדוש ברוך הוא, כי אין להם בחירה. רק לנו, לבני האדם, יש בחירה. יש לנו בחירה לבחור, האם אנחנו מעוניינים או לא מעוניינים להמליך את הקדוש ברוך הוא. אבל את זה בעצם, את הפעולה הזאת של המלכת הקדוש ברוך הוא, העם היחידי שעושה את זה, זה עם ישראל. וישראל זה אותיות ישר אל. זאת אומרת, אנחנו ישר לאל. והיא בישורון, אמרנו מקודם, זה אנחנו ישר אל האל. זה הישראל. אז על פי הקבלה, בכתבי בעל הסולם, אנחנו קוראים שארץ ישראל זה מושג רוחני ולא רק מקום גיאוגרפי. ארץ זה מלשון רצון. זה עניין של רצון שהתגשם, ולכן זה ארץ. וישראל נקרא רצון ישר לאל. ארץ ישראל, הרצון ישר לאל. זאת אומרת, הרצון המשותף ישר לבורא הזה נקרא ארץ ישראל, ככה הוא מסביר. כי בו, ברצון בארץ, מתגלה הבורא. איפה זה כתוב לנו? זה כתוב לנו גם בספר דברים. ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה, תמיד עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחריתה. זאת אומרת, הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בארץ ישראל היא נונסטופ. נונסטופ. מראשית השנה ועד אחריתה. מהראש של השנה ועד הסוף שלו. כן? מראשית השנה, מראש השנה. והיום הזה, היום הזה שמדובר בפרשה, הוא ראש השנה, וזה היום הולדת של השנה החדשה, יום הולדת לבריאה של האדם לעולם, כי העולם, כמו שאמרנו, נברא עבורנו. אמרו חז"ל, צריך כל אדם לומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. מה זה האגוצנטריות, נרקיסיזם הזה, מה זה הנוחיות הזאת? אז הבעל שם מסביר לנו שזה לא ככה, אנחנו לא יכולים לקרוא את המילים האלה, העתיקות האלה, בהבנה שלנו היום, אלא צריכים להסתכל על זה קצת בצורה אחרת. צריך כל אדם לומר כל העולם לא נברא אלא בשבילי, מסביר הבעל שם טוב, ששום אדם שחי אי פעם עלי אדמות והחיה בעתיד, לא יכול למלא את התפקיד המיוחד והספציפי שאותו נתן לאותו בן אדם האלוקים. ולכן בא הבן אדם הזה לעולם. הבעל של היום הולדת, גם השנה, לא משנה, צריך לדעת שלפני מספר שנים החליט העולם, הקדוש ברוך הוא, שהעולם לא יכול להתקיים בן אדם. ולכן הגיע הבן אדם הזה לעולם, אוקיי? והוא ברא אותו עם תפקיד מיוחד שיש לו צורך לקיום של העולם בזמן הזה. ולכן כל העולם לא נברא אלא בשבילי. זאת אומרת שאני כאן בתוך העולם הזה, לא היה העולם הזה שלם לולא אני כרגע כאן. אם את לא היית כאן, העולם הזה לא, כרגע העולם זקוק לך ולכן את כאן. את חלק בתוך הפאזל הזה, שנקרא עולם של הקדוש ברוך הוא. ובגלל זה הוא הוריד את הנשמה הזאת שלך דווקא עכשיו, לזמן הזה שאת נמצאת פה כל אחד מאיתנו. זה דבר שנורא קשה לתפוס. אבל האמירה הזאת צריך... זה עוזר לנו להבין למה אנחנו פה. כן. מה תכלס? מהתכלס אנחנו נדע שנהיה בעולם האמת, אבל הרעיון הזה שצריך כל אדם לומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי, זה אומר, זה לא כאילו, כל זה שלי, כמו הבדיחה של הפרסי, כל זה שלי, זה לא זה הרעיון, אלא הרעיון הוא זה שאני כאן נחוצה, את נחוצה, כמו שאת נחוצה, אי אפשר בלעדייך,
העולם הזה נברא כדי שגם אני אהיה פה, כי אחרת הוא לא היה יכול להיות שלם בלי זה. אבל יש גם משהו בפילוסופיה, דומני, שאומר, אם אני כאן, אני קיים, משהו כזה. זה, כן, זה דקנט אמר. נכון, דקנט. אני חושב, משמע אני קיים. כן, כן, דקנט, משמע אני קיים, כן. אני הסבתי את זה, אני דואגת משמע אני קיימת, אבל... לכן אני חושבת גם שהוא כן מאמין באלוהים. לא יודעת. כן, כל הרשעים. הרשעים? שהוא צריכים להיות פה? כולם, כן. כולם צריכים להיות, לכולם יש כאן תפקיד, בתוך המארג הגדול הזה, כן, לכולם יש תפקיד, לכולם, ואי אפשר לדעת מה הוא יהיה, התפקיד. מי ידע שיוסף הזה, שזרקו אותו לבור וירד למצרים, משמעאלים, ועבר את כל השיבת מדרו הגנום, והיה בבית סוהר, יהפוך להיות המשביר המרכזי של מצרים, כאילו, מי ידע בכלל את כל הסיבוב הזה, איך אפשר היה לדעת? כשהוא נולד, או כשהוא היה האח המעצבן, האחים שלו חשבו, מי צריך אותו בכלל? בשביל מה הוא בא בכלל? היה יותר טוב לך, היה נחמד כן, עדיף מידיו. אבל הוא אומר כאילו, קרה לי כל מה שקרה כדי שאני... אבל זה בדיעבד, אבל כשזה בזמן כשזה קורה, אנחנו לא יודעים. ואם אנחנו זוכים בחיינו בדיעבד לראות דברים שהתרחשו, מה היה הסוף של הסיפור שלהם, זה זכות גדולה, זה ממש לראות במוחש את ההשגחה פרטית, וזה לא פשוט, אפשר להתאמן על זה. אני הדרך שבה אני מתאמנת, יש לי כזה פנקס ליד המיטה, ואני ממש מחפשת כל יום דברים של ההשגחה פרטית, אני ממש מחפשת בנרות, אני גם כל הזמן מתפללת על זה. אני חפה. לא, פחדתי שדרכתי לך. לא, חס ושלום. מה כתוב בפנקס? אני לא, את יודעת מה זה קטע, כי אני לא זוכרת. ואז ביום כיפור שאני הולכת לבית כנסת, אני הביאה את זה איתי כדי להגיד תודה על כל הדברים האלה. דברים של השגחה פרטית שקורים לי. ולפעמים זה סיבובים כאלה שנורא קשה לראות כאילו, שזה גרם לזה וזה גרם לזה וזה גרם. כמו הסיפור שסיפרתי לכם, מתי סיפרתי לכם? שמה? על זה שחשבתי עם הקטע של השיעור, שזה נורא כבד עליי, וזה נורא קשה לי, ואולי אני לא אעשה את זה כל שבוע עכשיו, כי חזרתי ללימודים, ובשבת, באותה שבת, מכל הרמה הדברים שהיה לי, אני מוציאה את השיעור של הרב שניאור אשכנזי, והוא כותב לי, שאני חייבת למסור את נפשי, אני אקריא לך את המילים, זה פשוט... כאילו הבן אדם מדבר איתי, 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 איתי אישית דיבר, איתי, באופן אישי. זה פשוט, זה היה לא להאמין, אני הייתי כולי צמרמורות ו... חכי, איפה זה היה זה שלו? הנה, אופה, לא, פתחתי את הלא נכון, רגע, הקדוש ברוך הוא, אוי. אוי, רגע, שנייה רגע, סליחה. אני אמצא את זה. הנה. הוא כתב לי... לא כתב לי, הוא כתב בשיעור שאני קראתי, יהודי שזקוק לישועה יכול לקבל על עצמו לסבול משיעורי תורה. הוא ייקח על עצמו תוספת קביעות בלימוד התורה בזמן שלא נוח לו או לא קל לו. והסבל הזה יבוא במקום הסבל של הדאגות ויחליף ויפתור אותם. זה, אז כזה כך. יש חופש. יש חופש. יש חופש. יש חופש. אני מקבלת אותם באימייל. איך אפשר לקבל אותם? אני יכולה להעביר לך אותם. אני יודעת. אוקיי. אז על כאלה דברים, למשל, אני כותבת, או למשל, שזה גם קורה, שאני נורא ממהרת להגיע לאנשהו, וכל הרמזורים מאור ירוק. אני לא עוצרת באחד. כאילו, זה לא... אז יהיו כאלה, יבואו ויגידו, במקרה. אבל אנחנו יודעים, אין מקרים, זה הכל רק מהשם, אין מקרים. אז אנחנו מבינים שאנחנו יום ראש השנה זה יום בריאת האדם, יום הולדת של האדם, ורק לאדם הזה אמרנו, העולם נברא בשבילי, אבל יש הרבה בשבילים כאלה, הרבה יחידים כאלה, וכל היחידים האלה ביחד עושים את כולנו, את הכולנו הזה. אז כאילו ללא, אין לנו שום משמעות בלי הביחד הזה, אין לנו שום משמעות בלי הכולנו הזה, כי גם כתוב, כל ישראל ערבים זה בזה, ערבים זה בזה. והיה לי
נגיד לבד. אז היום ראש השנה, בראש השנה, ראש השנה הוא יום הדין, שבו נפתחים הספרים, ספרי צדיקים וספרי לא צדיקים. למשפטיך עמדו היום, כן? אז יש לנו את השבת הקרובה, שהיא תהיה השבת האחרונה לפני השנה החדשה, הזדמנות אחרונה לזמן של חשבון נפש, ממש לבוא לשבת ולעשות דף כזה של חשבון נפש. שבת תשובה, לא? זכות, כן? לא, שבת תשובה זה אחרי ראש השנה. אנחנו לפחות שבת, אנחנו הזמן, עדיין בזמן של חשבון נפש, של לשבת ולבדוק את הרשימות שעשינו בשנה שעברה, כל מה שכתבנו, מה אני מחליטה על השנה החדשה, השנה אני אהיה כזאת וכזאת, בשנה אני אעשה את זה וזה, בשנה אני אעשה את זה וזה, ואז אני אקח את הרשימה של שנה שעברה ואני אסתכל, אני אגיד לה, וואלה, בחיי, גם השנה אני רוצה אותו דבר לעשות. אורן. אז תמיד נדמה לנו שאנחנו לא זזים ולא מתקדמים, אבל זה לא נכון, כי זה שאנחנו ממשיכים לעבוד על אותה מטרות, זה אומר שאנחנו בדרך, זה אומר שעדיין לא השלמנו, זה לא אומר שלא עשינו כלום. אף פעם לא להסתכל על זה בצורה כזאת. אז כל שנה פותחת לנו דף חדש, אז לפתוח באמת דף חדש ולקבל איזושהי החלטה עם עצמנו. אז גם דיברנו על זה, שלמשל בזוגיות, אנחנו מאוד רוצים לטפח זוגיות, לא משנה כמה שנים אנחנו נשואים וכמה שנים אנחנו ביחד. אז צריכים לעשות את זה בכמה רמות, ברמה פרקטית, ברמה מנטלית וברמה מעשית. אז ברמה פרקטית צריך לשוחח אחד עם השני, כן? בוא נקבע דייט, בוא נצא, בוא נעשה, בוא זה. מנטלית, שיוצאים לשים את כל הכעסים והאדמיניסטרציה וכל שאר הדברים שקשורים לניהול הבית בצד, ולא לדבר לא על דברים עצבנים, לא עצובים, לא מכעיסים ולא יודעת. רק אחד עם השני כמו פעם, מזמן, כשרק נפגשנו והיה לנו מלא על מה לדבר, וזה לא היה קשור לחשבונות, זה לא היה קשור לילדים, זה לא היה קשור לשום דבר מעצבן. אני לא יודעת מה, היינו מדברים שעות, אתם זוכרים את זה? את השעות האלה? היום אנחנו נוסעים באוטו. מה מדבר? בבריאה? הבעל שלי אוהב לדבר כל הזמן. נו, אתה לא רק מדבר. אני רק צריכה שקט. ומעשית, מכיוון שלא תמיד המערכת יחסים עם מצב שבאמת אפשר לשים את הכל בצד, ויש הרבה דברים בוערים שרוצים לדבר עליהם, אז מעשית אנחנו צריכים להכין נושאים, כי אם זה לא יבוא ספונטנית, אז להכין נושאים לדבר עליהם. להכין דברים לדבר עליהם, שהם לא הבעיות שלנו. ובעיקר עם עצמך, את עם עצמך, תקבעי דייט עם עצמך, כל אחת עם עצמה צריכה שיהיה לה דייט יומי, כמה דקות ביום, ודייט שבועי של יותר דקות ביום. אוקיי, מה זאת אומרת כמה דקות ביום? כל יום את צריכה דייט עם עצמך של כמה דקות, להתבודד עם עצמך בלי הסחות דעת, בלי טלפון, בלי טלוויזיה, בלי רעש, בלי מוזיקה באוזניים, בלי שום דבר, רק את עם עצמך, עם המחשבות שלך. כמה דקות, פשוט כמה דקות, גם אם נוסעים באוטו, תחבו את הרדיו, אין טלפון, סתם תחשבו עם עצמכם, אנשים לא עושים את זה כבר היום יותר. יש כל כך הרבה רעש מסביב, כל הזמן צריכים לענות לכולם, אין לבן אדם זמן להיות עם עצמו, וזה עושה לחץ אטומי לאנשים, זה עושה לאנשים חרדות, לא מבינים למה אנשים כל הזמן בחרדות, פעם אנשים היה להם זמן עם עצמם, לדבר עם עצמם ולחשוב עם עצמם. אם הייתי מתקשרת לאורית, ואורית לא הייתה בבית, אז לא הייתי מדברת עם אורית. לא הייתי מנסה להתקשר עוד כמה שעות, או מחר. היום זה הכל, עכשיו, הרגע, שנייה, אי אפשר, זה מביא מלא לחץ. אז כל אחת עם עצמה כמה דקות ביום, לא יותר מחמש דקות, חמש דקות זה מרגיש המון בתוך יום עבודה עמוס, לקחת זמן לעצמה עם שקט מסביב, ופעם ביום קצת יותר משעה. לא יודעת, אמבטיה, טוש, לשמוע מוזיקה שאת נהנית ממנה, לקרוא משהו, לעצור את ה... להרגיע את המערכות, יוגה, לא יודעת, לא מעניין אותי, משהו שעושה לך טוב.
אז מכיוון שזה קשה לעשות את זה, כי תמיד אנחנו נורא פנויות למה שאחרים צריכים ופחות למה שנחוץ לנו, אז מישהי פעם אמרה לי, מישהי שעבדתי איתה, אמרה לי משפט שימצתי אותו. אני קובעת עם עצמי פגישה ותורחת להגיע אליה. וזה משפט מקסים בעיניי. אז אפשר לעשות את זה ממש בקלנדר, לקבוע עם עצמך פגישה, אבל זה לא מספיק. צריך גם לתרוח להגיע אליה. זה כמו אלה שתמיד אומרים לי, חוסך שבטו שונא בנו, חוסך שבטו שונא, נשמה יש המשך למשפט, ואוהבו יש אחרו דברים. קודם מדברים, אחר כך נגידו, יש המשך למשפט, אוקיי. אז כמו שאמרה תקווה, השבת שאחרי ראש השנה, זה שבת תשובה, זה השבת שבה קוראים בהפטרה שוב הישראל, קוראים לעם ישראל לעשות תשובה, כי זהו, כי תכף נגמר ומגיע גזר הדין. לכן אנחנו עם כתיבה, כי זה ראש השנה, וחתימה טובה, כי זה יום כיפור. ובגלל זה קוראים לימים האלה, שבין ראש השנה ליום כיפור, עשרת ימי תשובה. כי בימים האלה אנחנו עושים את התשובה, עד שמקבלים לעני, לחיבור האמיתי. אז כמו שאומרים, בראש השנה הספרים רק נפתחים, נכתבים, אבל עדיין לא נחתמו. אז עדיין יש מה לעשות. ואנחנו יודעים שני דברים. אחד, שכל עוד הנר דולק אפשר לתקן. כל עוד הנשמה פה עדיין אפשר לתקן. ולמדנו גם, שמשה רבנו אומר לנו בספר דברים, זה לא בשמיים. כאילו כל התורה הזאת, הוא אומר, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווה היום, עוד הפעם היום, לא נפלט היא ממך, ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא, ולא מעבר לים, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. כל כך פשוט. דבר אחד קטן. יש לנו, כמו דיברנו כבר על הפיוט הזה, מהכונה תוקף, הפיוט שאנחנו קוראים במוסף של יום ראש, של ראש השנה ושל יום הכיפורים. וזה מתאר הפיוט הזה את יום הדין, את מה שמתרחש בשמיים. ואחד המשפטים שכתובים שם הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. ובסידור מעל המילים הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, יש שלוש מילים בהתאמה. מעל המילה תשובה כתוב צום, מעל המילה תפילה כתוב קול, ומעל המילה צדקה כתוב ממון. אז הרב אליעזר מלמד כותב שכולה מצוות צדקה כנגד כל המצוות. למה? כי צדקה תציל ממוות. צדקה תציל ממוות, ממש ככה. ונותן צדקה מדבק במידתו של הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא גם הוא זה שנותן צדקה, שמחיה ומפרנס את בוריו כל הזמן. הוא בעצם כל הזמן נותן, כל הזמן משפיע. וכיוון שהצדקה מוסיפה חיים לעולם, לכן היא מצילה מן המיטה, ונאמר הוא צדקה תציל ממוות. אנחנו צריכים לזכור שאומנם הספרים נכתבים, ונחתמים, אבל כאן על האדמה קרוב אלינו אפשרי, נגיש, יש לנו מה לעשות. שלושה דברים שמשפיעים על גזר הדין שלנו, על הכתיבה ועל החתימה. הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אני יודעת למה זה נתקע לי כאן באמצע, טוב אנחנו נחזור לזה. אני זוכרת שכתבתי עוד משהו בקשר לזה, ואני לא מצאת את זה עכשיו. איפה כתבתי את זה? איך אנחנו מסבירים את זה? אנשים שעושים את כל זה ועדיין. ועדיין מה? שכרם לא מגיע. קודם כל... שכרם לא מגיע, יפה. קודם כל, אין תפילה שחוזרת ריקם, אנחנו רק לא יודעים אם מה שביקשת זה מה שתקבלי. זאת אומרת, את יודעת כאילו, את מפקידה, אבל את לא יודעת כאילו מה תהיה הצועה, באיזה אופן תקבל הצועה. אין תפילה חוזרת ריקם. כל התפילות מתקבלות. יכול להיות שהרבה מהתפילות שלך, בכלל הנינים שלך ירוויחו מהם, ולא את. שהזכויות של... זכות אבות. זכות אבות, לכי תדעי. אז בינתיים מקבלים דברים רעים? מי אמר שזה רע? נו, בנים אכלו... אבות אכלו אבות. אז אנחנו... אז הכולכם הזה של אתם ניצבים כולכם היום, כן, נכון? גם לי. אז אנחנו אמנם נולדנו לבד, אבל אנחנו חיים ביחד, ואנחנו צריכים את הכולנו הזה, ואנחנו צריכים את ההשפעה הזאת, אחד של השני ואת העזרה הזאת, אחד של השני, בשביל לשמר את הביחד הזה. אז בואו נראה, תשובה, זה משהו שהאדם עושה בינו לבין עצמו עם הקדוש ברוך הוא. אין לזה קשר לאף אחד. זה ממש ביני לבין הקדוש ברוך הוא, אף אחד אפילו לא אמור לדעת מזה. כן? זה מתרחש בתוך תוכי.
צדקה, זה מה שאנחנו עושים עבור אחרים. זה כבר לא רק אני, זה משהו שאני עושה ועוזרת גם לאחרים. דרך אגב, רק שתדעו, המתן הכי גבוה זה מתן בסתר. זה לא לתת ישירות לבן אדם, אלא לתת לארגון שיודעים למי נותנים, לא לתת סתם לכל מיני מאחרים, כי יש, אלא לדעת למי נותנים, לדעת למי נותנים, ודרך הארגון הכסף הזה מגיע באמת, אפשר לבדוק, ארגונים טובים, יש להם ספרים שאפשר לבדוק אותם ולראות איך הכסף מחולק ולאן מגיע כל דבר ומי מרוויח מהדברים, ממש אפשר לראות את זה. אז לדעת למי נותנים, לדעת למי נותנים, לתת את הצדקה, ואז אתם נותנים, והבן אדם שאתם נתתם לו אפילו לא יודע מאיפה זה הגיע. וזה הנתינה הכי גבוהה שיש. כי זה כמו להבדיל, חסד, זה כמו חסד של אמת. אין לבן, אין, הם לא נותנים כדי לקבל. זה לא, אני לא עושה בשבילך משהו בשביל שאולי יש לנו איזה מניע מסתר שאני אקבל ממנו משהו. זה ממש צדקה נקייה. שאני יודעת שנתתי את הצדקה, הקדוש ברוך הוא יודע שנתתי את הצדקה, ואצל הארגון הזה זה כתוב באיזשהו ספר, אבל בסך הכל הכללי, אף אחד לא יודע שהארגז עם המזונות האלה שהגיע לאיזה משפחה לעשות חג, הגיע דווקא מאורית. אף אחד לא יודע. וזה הדבר הכי יפה, זה הצדקה הכי יפה. אבל מה עם אלה שהם עושים פאנדרייזינג? למשל, יש לי חבר ידיד, בן של חבר, זה המקצוע שלו. הוא חי על זה שהוא פעם הוא עשה, בוא נאמר, בעלי קצת, יש לו הרבה מאוד ספקות לגבי הדברים האלה. אז אני אומרת לו, תראה, הוא עבד קודם עם ארגון של עיוורים, כלבים ועיוורים בארץ, וזה אני חושבת בסדר. כן, הוא עוזר לאנשים כאן, למרות שהוא מקבל על זה משהו. אני אעצור אותך, כי אני עוד פעם אחזור על זה. מה שאני אומרת זה צריך לדעת למי נותנים. כמו שאמרתי, יש מאחרים. אני לא יודעת על הדברים ספציפיים, אבל הבן אדם שנותן, כל אחד מאיתנו שנותן, צריך לדעת לאן הוא נותן את הכסף שלו. זה הצדקה שלכם, זה המעשרות שלכם. אתם עובדים בשביל זה קשה, תתנו, כי זה בצדק. כבר דיברנו על זה, על העניין של הצדקה בצדק. בצדק לתת, יש לכם לתת, ומי שנותן, הקדוש ברוך הוא משפיע עליו עוד, כדי שהוא אומר, או, אם זה צינור שדרכו צדקה עוברת, יאללה, ניתן לו עוד. מה? בזה השם אמר, בחנוני בזאת. אז הוא אמר את זה, כן, עשר תעשר כדי שתתעשר, וזה כתוב לגמרי, והוא אמר, תבחנו אותי. זה משהו שבן אדם יכול בחייו לעשות, לבחון ולראות איך זה עובד. ממש לראות איך זה עובד. לתת מעשרות ולראות איך זה עובד. אבל היום, אבל התפילה, התפילה זה בשבילך. כי התפילה נותנת, הרבנית ימימה אומרת זה נורא יפה, התפילה נותנת סבלנות לסבל. עצם התפילה נותנת סבלנות לסבל. עצם התפילה זה חיבור, זה ציוות, זה התחבדות, זה הצוותא הזה שלך עם הקדוש ברוך הוא. זה הזמן שלך איתו. כן, להיות איתו, להתחבר אליו, להיות איתו. אבל התפילה גם מחברת את הכל להכל. כי יש כאן את העניין של התפילה ביני לביני, תתעלמו. ויש את... אולי אי אפשר להתעלם, אז נסגור את הדלת. מה זה? אז יש את העניין של התפילה... מה זה רבים? אף אחד לא רב. אני רוצה רק להגיד משהו. שנייה. הרב גולדשמיט אומר... המצווה ביום כיפור זה לשמוע, זה לצום, ובראש השנה זה לשמוע את השופר. אלה שתי המצוות הכי חשובות. אוקיי, אז התפילה בעיניי מחברת את הכל. קודם כל היא ביני לביני התפילה, דבר שני היא ביני לבין הקדוש ברוך הוא, ודבר שלישי זה גם משהו שאנחנו עושים בשביל מישהו אחר. אני יכולה להתפלל עבור מישהו אחר, בשביל מישהו אחר. אז לא, אפילו אם אני לא מתפללת ישירות על הבן אדם, עצם זה שאני מתפללת, בגלל שאנחנו גוף אחד, עצם זה שאני מתפללת משפיע על גורל, על גורלו של איזשהו יהודי אחר שמחובר בשורש נשמתי אליי. זה משפיע. אפילו שאני לא יודעת, זה מין כזה בטרפליי אפקט, אני עושה כאן משהו ובזימבבו איזה יהודי אחד, פתאום אומר, וואי, אני בא לי לחזור בתשובה. לא, למה? מאיפה זה הגיע לו? השם יודע. יכול להיות שזה מזה. כן. אז, כי למה? כי כל מה שקורה לתא אחד בגוף,
משפיע על כל הגוף. ואנחנו יחידה אחת, אנחנו גוף אחד, כל העם היהודי. איך חבא אלברשטיין שרה? כולנו רקמה אנושית אחת, אנחנו אחד, נכון? אז כל ישראל ערבים זה בזה, וכל ישראל ערבים זה לזה. אז היה לי מחשבה, מין פתאום, שאמרתי, אם כל ישראל ערבים זה לזה, ואנחנו מדברים על תפילה, ואומנם זה כל ישראל בכף, אבל זה גם כל, כל ישראל, אז כל, הכל של ישראל ערב זה לזה, הכל, הכל שלי, של, הכל שלי שאני מתפללת בתפילה, ואני נותנת כאן ערבות, עצם התפילה שלי, אני כאן ערבה למישהו אחר בקול שלי, כי קולך ערב ומערך נווה כתוב בכל ה, בשיר השירים. ותפילה היא קול, גם כתוב בנתנה תוקף מעל שתפילה זה קול, אז זה קול, אז עצם התפילה שלי זה הקול הזה, הקול הערב שאנחנו משווים אחד בבוזני השני, כל ישראל. כל ישראל מירושלים וערי החדשות, כל ישראל, זה דני קנר, כן, כן, שר ינסקי, לא יודעת, כאילו, אז הקול הזה, הקול הזה של כל ישראל, שכל אחד מישראל, יש כאן עניין של ערבות אחד לשני. אברהם סדן בספר שפתי נפתח שמדבר על התפילה, הוא אומר שזה גם אחד הדברים שמייחד את העם היהודי, שאנחנו מתפללים בציבור, אנחנו מתפללים ביחד, כי יש כאן עניין של הביחד, המשמעות של הביחד, שכל ישראלי חייב להבין שהוא חלק ממשהו אחר, הוא לא לבד. אף אחד מישראל הוא לא לבד, כל אחד משפיע על השני. זה לא רק קיבוץ פרטים, אוקיי? כנסת ישראל, זה הביחד הזה. דרך אגב, המילה ציבור, זה שלוש הוציאות, צדיק, בית וריש, וזה ראשי תיבות של צדיקים, בינוניים ורשעים. זה כל הציבור ביחד. ובגלל זה, הוא מסביר לנו גם שבגלל זה אנשי הכנסת הגדולה, כשהם תקנו את התפילה, היא כתובה בלשון רבים. אלוקינו, חננו, השיבנו, סלח לנו, רפאנו, אלוהינו ולאי אבותינו, זה כאילו הכל ברבים, למה התפילה היא ברבים? עננו! עננו, מאה פעם עננו יהיה לנו. כן. עננו מאה... אני מתפללת לבד, מה אני מדברת בלשון רבים? כאילו אני ומי עוד? כי זה אני וכל העם ביחד, כי הקול שלי זה הקול של כל ישראל, כל אחד ואחד מאיתנו. והתפילות הכי תפילתיות בעיניי זה תהילים, זה... שלי. ואני יודעת שהרבה מאוד נשים מתחברות לתהילים, והרב יהודה אליהו, הרב בית כנסת שלנו, אמר לי, את יודעת למה? כי נשים הן רגישות, ודוד המלך עבר הכל, וכל אחת מוצאת את הרגישות הזאת שלה בתוך הספר תהילים. בגלל זה לנשים יש חיבור מיוחד לתהילים. אז יש סגולה נפלאה מהבעל שם טוב, שהשנה די פספסתם בגללי, כי לא אמרתי לכם בזמן, אמרתי לכם אחת מהם. הוא אז, היה השנה. מה? היה השנה, לא? מי? הבעל שם טוב? היה הבעל שם טוב, הוא אבי אבות כל החסידויות. כן. זה מעל 250 שנה אחורה. היה לו יום הולדת עכשיו. היה לו, כן. היה לו, חי באלול. חי באלול. זכרת יפה, גם לו וגם לאדמור הזקן, שניהם בחי באלול. אז הסגולה שלו לשנה טובה ומתוקה ולהמתקת כל הדינים, זה מא' באלול עד יום כיפור מחלקים את ספר תהילים וכל יום קוראים שלושה פרקים. זה, אני בעזרת השם בלי נדר, לא מבטיחה, כן. אפרופו, שנה הבאה אני אזכור להזכיר לכם את זה בזמן, את העניין הזה של ה... שלושה פרקים, אבל כן דיברנו על מזמור כ"ז, ואת זה אנחנו עושים, שזה גם לקיחה חדשה, משהו חדש. ה-13 ברזים של מידות הרחמים, שהשם של הקדוש ברוך הוא מופיע במזמור כ"ז 13 פעמים, ושקוראים אותו, שזה י' ג' מידות רחמים, ושקוראים אותו בוקר וערב, ו-26, שזה שם השם, גימטריה של שם השם. אז מה פירוש בכלל המילה מזמור? מה זאת אומרת
מזמור תהילים. למה קוראים ל, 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 לפרקים של תהילים מזמורים? אז הבן איש חי, רבי יוסף חיים מבגדד, אומר, שיום, דרך אגב יום ההילולה שלו היה השבוע שעבר ביום ג' באלול, הוא כותב ככה, ידוע אין דבר מכניע הקליפות והמסתנים כמו מזמורי תהילים. קליפות אלה הדברים שיש על הרוחניים, שיש עלינו, שמפריעים לקדושה ולאור האלוקי להיכנס אלינו. אז אין דבר שמכניע את הקליפות והמסתנים כמו מזמורי תהילים. דלכן נקראים זמירות, לשון זימור, שמזמרים עריצים ואוהבי ישראל. איך קוראים לדבר הזה שחותכים איתו שיחים? מזמר. מזמרה. מלשון זימור של מזמרה. בגלל זה מזמורי תהילים. כי זה מזמר. הגפן. מזמרים, אפשר לזמר מה שרוצים. אפשר לזמר את הגפן, את הערבה, הבוכייה, כל דבר אפשר לזמר בזה. מזמרים מהמילה גוזמים את הקליפות, את המסתנים, את העריצים ואת אויבי ישראל. זה העניין של הזמרות של המזמר. אז אחד הדברים המעניינים במזמור הזה, זה פסוק ד', לפעמים שקוראים את זמר, לא שמים לב. אומר דוד המלך כך, הנה אני הבאתי את הספר שלי לפה כדי שנראה את זה ישירות בתפר. אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש, שבתי, אוי זה גם מהאנגלית הזה, אוקיי, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. אוקיי? עברתי אותו. אז הרב הדין אבן ישראל שטיינליץ אומר, דוד המלך מתפלל דבר אחד, אומר נכון, אחת שאלתי מאת השם, אחת, דבר אחד, והוא לא מבקש שום דבר, לא ביטחון, לא הצלה, שום דבר, הוא מבקש דבר אחד, שבתי, ישיבתי, בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. וזאת בקשה במיוחד למי שהוא לא לוי או כהן, היא מאוד מיוחדת, כי הוא לא מגיע למקדש בשביל לעשות איזשהו פולחן, כל מה שהוא בעצם מבקש זה לדבוק בקדוש ברוך הוא. אני רוצה לשבת אצלך בבית, אני באה אלייך הבית, רותי קולה, רוצה שתסתכל עליי, להיות איתך, להריח אותך, האנרגיה שלך, אני רוצה שבדי בבית, רוצה כל הזמן להיות איתו, כל הזמן. אז אנחנו מבינים שדוד המלך אומר, אחת שאלתי, נכון? אבל אז מה הוא אומר? אחרי אחת שאלתי, כי יצפינני בסוכו, כי יסתירני בסתרו עלו, בצור ירום ממני, ירום ראשי הלוואי, ואזבחה ולא זכרי תורה, השיר הבא זמרה לנוני, שמע אדוני קולי ואקרא, וחנני וענני, לך אמר ליבי, בקשו פני את פניך אדוני אבקש, אל תסתר פניך ממני, אל תעבר עבדך, עזרתי היית, אל תצ'ני, אל תעזבני, כי אביבי הביא את זה, אל תתנה לי בן צער, כי קמו בידי שקר, מה כל הרשימה הזאת עכשיו מגיעה? אמרת אחת אבקש, ואז בום רשימת מקולת מגיעה. אז הרבי מלובביץ שואל, למה דוד המלך לא פשוט מבקש את כל מה שהוא צריך? למה הוא אומר שאני רוצה רק דבר אחד, אבל הוא בעצם רוצה המון דברים? למה? והוא עונה שכל הדברים שדוד המלך רוצה הם בעצם פועל יוצא של דבר אחד, שהוא שבתי בבית השם כל ימי חיי. כי אם אני שבתי בבית השם כל ימי חיי, אז כל זה לא יקרה לי, לא יקרה, כל הדברים האלה. כל השאר זה תוצאה של ההתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. אבל זה גם כאילו ללמוד תורה כל היום, ואיפה העבודה? דוד המלך לא צריך, הוא מלך. אבל זה דוגמה לחרדים. אנחנו לא מדברים עכשיו על פוליטיקה. זה לא פוליטיקה. אבל מה שאנחנו כן רוצה להגיד, זה שיש אפשרות, יש אפשרות להיות בתוך, בלב שלך, קשורה לקדוש ברוך הוא, גם בתוך כל היום שאת עובדת ועושה דברים. זה לא בהכרח פיזית, אני יושבת עכשיו רגל על רגל עכשיו בסוויטה שלי ולא עושה כלום ומשרתים אותי. זה לא זה הרעיון. הרעיון הוא, וזה רעיון רק שיש ביהדות, הרעיון הוא שלהכניס את הקדושה, את הקדוש ברוך הוא, לכל הדברים הכי ארציים שאנחנו עושים. ואז אני בעצם במצב של שבתי בבית השם. כי אני כל הזמן, כל דבר שאני עושה, אני שם. זה לא אומר לא לעשות שום דבר. אבל יש עוד תמיהה בפסוק, כי יש כאן סתירה.
כי מצד אחד הוא אומר, שבתי בבית השם כל ימי חיי. אבל מצד שני הוא מבקש, בפסוק אחר, לחזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. סליחה, אם אתה כבר יושב שם, איך תבוא לבקר? בשביל לבקר, אתה צריך ללכת בשביל לחזור לבקר. אז כאילו, מה הסיפור פה? אז הוא אומר, מה הוא בעצם אומר? אני רוצה גם לשבת בית השם כל ימי חיי, ואני גם רוצה לבקר בהיכלו. מה הוא בעצם אומר? אני רוצה לשבת בבית השם כל ימי חיי, ולהרגיש כמו אני אורח כל יום. כאילו אני מבקר כל יום מחדש. אני רוצה לבקש שאני ארגיש שכל יום זה חדש. זה הלבקר. אני אמנם פה כל יום, אבל אני רוצה להרגיש שהרגשה תהיה חדש, שכל יום אני אתרגש מחדש, שאני אסתכל לו בעיניים ואני ארגיש שאני מתרגשת כמו פעם, והוא יסתכל לי בעיניים וירגיש שהוא מתרגש כמו פעם. תחשבו על זה, שנים ביחד, שוכבים במיטה, עושים דברים, מסתכלים אחד על השני, עוברים חיים ביחד, למה לא שלא נתרגש כל יום מחדש אחד מהם? למה שזה יהיה כזה, לבל יהיה על היום משגרה? מי רוצה את היום שלו? לא רוצה את שגרה. אתה באמת מרגיש את הרומנטיקה? מה? זה אתך לשאול אותו. את מי? את הצד השני. מה? לא רק זה, שתהיה חביבה על בעלה כביום חופתה, שתהיה חביבה עליו, כדי שיתגעגע קצת. זה גם כן עניין של ההתחדשות של היהודי, של השמירה של ההתקרבות והתרחקות, התקרבות והתרחקות. מה? בגלל שבאיזשהו שלב אין יותר. כן, אבל אז הוא לא צריך שיחריכו אותו לחכות, מאמי. מה? הוא לא צריך באיזשהו... דיבור, מאמה. הוא לא צריך... אוקיי, אנחנו נדבר על זה אחת. אז הרבנית ימים המזרחי מלמדת... אנחנו התחלנו עם זה שרשי מפרש על היום הזה, כן, שכל יום נהיה בעינינו כחדשים, נהיה בעיניו כחדשים, יהיה בעיניי כחדשים. דברי התורה, התרגשות הכל מחדש. אז הרבנית ימי המזרח אומרת שזה הפסוק שהכי צריך להתכוון עליו, שקוראים את המזמור. שהיא אומרת, כאילו, אני פשוט רוצה לשבת באותו מקום, רוצה לשבת בבית שלי, ולבקר בבית שלי, להרגיש כאילו את זה בפעם הראשונה, כל פעם מחדש. להרגיש את ההתחדשות. שהעיניים יהיו עיניים של התחדשות. העיניים, איך שאני מסתכלת על האיש שלי, על הילדים שלי, על החברות שלי, על השכונה שלי, על העבודה שלי, על היום שלי, שיהיה עם עיניים של התחלה חדשה. שיהיה של עיניים של התחלה חדשה. ודיברנו על זה בשיעור הקודם, ואני רק מזכירה שזה לא חייב להיות תמיד משהו חדש, אלא אפשר גם לשפר משהו קיים. זה אמרנו, אפילו יותר קשה מאשר, בבקשה, יותר קשה אפילו מאשר לחדש. כי בעצם החידוש יש התרגשות משל עצמו. אבל שכבר יש משהו שרגילים אליו, לשפר אותו ולעשות אותו כאילו הוא חדש, זה כבר הרבה יותר מסובך. כן, כן? זה כמו... אני אתלהב, קניתי סיר, אני כבר משתמשת בו 10 שנים, ואני מועל תלהב מנו, כאילו הוא חדש הרגע, זה קשה, הוא כבר מפוחם כולו, לא מצליחה לנקות אותו אפילו מכל, ולהתלהב ממנו, כן, תלהבי ממנו כאילו הוא חדש, תתחדשי, תעשי לעצמך את ההתרגשות של ההתחדשות הזאת, זה בתחנה שלך, את בוחרת באיזה תחנה את רוצה להיות. תקומי כל בוקר, עם חדשה. שבתי, אוקיי, שבתי בבית... בבית השם כל ימי חיי ולבקר. זה צריך להיות הרעיון. שבתי, זה פסוק ד', שבתי כל ימי חיי ולבקר. אוקיי? זה הרעיון, להתחדש. אז אמרנו שכתוב, תקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו, שזה כסל ליום חגנו זה ראש השנה, כי ראש השנה זה החג היחידי שבו הלבנה מכוסה, לא רואים אותה, כל שאר החגים שלנו הם ב... ירח מלא או כמעט מלא. אז כתוב, תקעו בחודש שופר.
אז חודש זה עניין של חדש, ושופר זה במקום של שיפור, נכון? אז אנחנו גם מחדשים וגם משפרים, ובשיפור צריך להשקיע יותר אנרגיה, יותר חשיבה מחוץ לקופסה, להכניס התלהבות במשהו שכבר ישנו. אחד הפטנטים למשל, זה לקחת למשל אם מישהו נורא רוצה רהיטים חדשים ואי אפשר, לארגן מחדש, להזיז. זה נראה חדש. אפילו אותם רהיטים, כשמארגנים אותם מחדש, זה נראה חדש. החדר נראה חדש. לא, עוד פעם, אם אין אפשרות, אם אין אפשרות, אפילו בלהזיז דברים בחלל ולמקם אותם בצורה אחרת, נותן תחושה של חדש. כן? גם אפילו זה. את רוצה מטבח חדש, לא יכולה, תעביר את הסכום למגירה הזאת, ואת הזה למגירה הזאת. תעסיק בכאילו. ואז כל פעם פתאום אתה רגישי חדש, כי זה כאילו במטבח שאני לא מכירה. עד פה זה היה, פתאום זה במקום אחר. אז זה חדש. אני לפני מעל 10 שנים שיניתי את המתק, במקום לשמאל, עד עכשיו... עד עכשיו... אז אתם ניצבים היום כולכם, לפני השם אלוקיכם, ובכולכם הזה, לי תמיד זה עושה כזה, מרגש לי הכולכם הזה, כי לא אצל כולם יש כולכם. לא אצל כל משפחה יש את הכולכם הזה. לא כל בית זה בית מלא אנשים ומלא אור ומלא צחוק ומלא ילדים ומלא אהבה ומלא כיף. לא כל בית הוא כזה. אז, ויש בתים חסרים, יש בתים שאין בהם אבא, ויש בתים שאין בהם אימא, ויש בתים שחסר ילד לא עלינו. ויש בתים של אנשים שאין להם בכלל כאן, זה רק הם, ואין שום משפחה מורחבת מסביב, וגם זה נורא לבד ונורא בודד. מה? בסדר, אבל אני אומרת, אפילו את זה לפעמים אין, כי הם חדשים בשכונה, למשל, לא יודעת, כאילו. יותר טוב שכן קרוב, מאח רחוק. כן, מאח רחוק לגמרי. אז תזמינו אנשים, תחשבו שלא כולם בכולכם. כן? אז אתם תמלאו. יש, למי שיש מקום, איך פעם אמרה לי אמא של חברה שלי, עם הלב, הבית מתרחב. תמיד אפשר למצוא מקום לעוד, המקום צריך להיות בלב, לא בבית, לא בפיזית. כן. אז תתפללי, דברי עם הקדוש ברוך הוא, לא חייבים מסידור, מי שלא מתחברת לסידור, ועוד לא שם, לא חייבת. לדבר במילים שלך, אפשר לדבר, להתפלל בתהילים, אפשר למצוא ספר, יש כל מיני ספרים עם תפילות עתיקות שמתורגמות מיידיש ומתורגמות מכל מיני שפות כאילו של נשים, של, יש לי ספר כזה מלא עם כאלה, עם תפילות של כל מיני נשים שמצאו כאילו, של כל מיני עדות הביאו איתם מהגלויות שלהם ואספו מכל מיני ספרות, מעיראק ומתימן ומתוניס וממרוקו ומרומניה ומגרמניה, כל מיני תפילות של נשים שהיו מתפללות, פשוט מקסים. אז אפשר להתחבר לכזה דבר, אפשר לבד לחבר תפילה, זה לא משנה איך, אבל להתפלל תמיד אפשר. התהילים, אמר הצמח צדק, שגם קראו לו מנחם אדלן שניאורסון, הוא היה אדמו"ר השלישי של אדמו"רי חב"ד, אילו ידעתם כוחם של פסוקי תהילים ופעולתם בשמי מרום, הייתם אומרים אותם בכל עת, תדעו שמזמורי תהילים שוברים כל המחיצות, ועולים בעילוי אחר עילוי בלי שום הפרעה ומשתתחים לפני אדון העולמים ופועלים פעולתם בחסד וברחמים. הוא מבחינתו כל היום צריכים ללכת ולהגיד תהילים. אה, זה היה תהילים. יש אנשים כאלה. מה? אני מכירה אנשים כל היום עוברים פסוקים. כל היום. אז הם כל היום. אז לפני סיום אני רוצה עוד לברך את כולכם, כל אחד ואחת, אתכם ואת המשפחה ואת הילדים ואת הנכדים ואת כולם. שנה טובה ומתוקה. אמן. מדבש, שיהיה שנת שגשוג ושנת בריאות ונחת יהודית אמיתית מהילדים. אמן. ושלום בית ובריאות וברכה והצלחה בכל וכל, וכמובן כתיבה וחתימה טובה. אמן. וגם שוב אני מבקשת סליחה גם ממי ששומע. אם פגעתי בלי ששמתי לב, לא הסתכלתי כי אני לא רואה כלום במשקפיים, תזכרו. ואומרים לי שלום ולא ראיתי ונעלבו ממני, ובאמת סליחה ומכילה, שום דבר לא היה בכוונה. אני אוהבת את כולם. ואם פגעתי, אני באמת מבקשת סליחה.
ואם רוצים לבוא אליי באופן אישי ולהגיד לי פויה, אני אקבל. אני אבקש לך גם כן. אז השיעור... ואנחנו מחזירים לך את כל הלכונים בחזרה. אמן ואמן, תודה רבה. אז השיעור הבא שלנו יהיה בשמחת תורה, שזה כידוע היום הולדת שלי. אני נולדתי בשמחת תורה. אז זה יהיה בסוכה, אני עוד לא יודעת באיזה סוכה, אנחנו עוד יהיה באיזה סוכה. שנה שעברה זה היה אצל נטלי סלוק, אבל יכול להיות שבשנה נעשה את זה בסוכה שלי, נראה. כי אני לא יודעת איפה, נטלי נעלמה לנו. נטלי שמעת? נטלי נעלמת לנו. אז יש לי חברה בארץ שקוראים לה עד נביג, והיא כזאת משוררת בנשמה, והיא כתבה ברכה לשנה החדשה. אז אני רוצה להקריא לת ברכה לשנה החדשה. תהה שנת פיוס, שזה ראשי תיבות של תשין פי. תהה שנת פיוס. בין אדם לאדם, גם אם הוא לא חברו, תהה שנת גיוס הפה. רק לדברים טובים, בלי להטיח באדם את עברו. תהיה שנת פדות ופדיון שבועים, תהיה שנת פלאות ופועל ידיך רצה. תחשוב מה האל רוצה ממך רוצה, וגם מה אתה מעצמך יוצר. תהיה שנת פרסום בשורות טובות של פופים, שזה פנויים ופניות, מתחתנים ופוריות. תהיה שנה של פתח לתקווה, בלי פעימות לב מהירות מרוב מתח, בלי פרשנות מוטעת ושגויה. תהיה שנת פרנסה טובה, בה יהיה ברור קשר האירועים, גם אלה שבעבר שמו עליהם פס ויצרו פערים. תהיה שנת פריצה לתחומים חדשים, תשאף גבוה לכיבוש פסגות והרים. תהיה שנת פירושים וחידושים שלנו הגמדים העומדים על כתפי ענקים. שנה בלי פאניקה, ברוגע עם שיר ופזמון, שנה של פסיקה ממלכתית עם דגל והמנון, בלי להוריד עמל של שנים לטמיון. שנה של פעילות ושיח לשם שיתוף פעולה, שנה של פעמי משיח, כי אנחנו צריכים שפיות וגאולה. מאוד יפה היא כתבה. עכשיו יש לנו עוד שיר, כי זה השיר שאנחנו נשמע היום, שקוראים לשיר הזה את נחשו איך. לא, אני רוצה להקריא לך משהו. לא, שנייה, את תחכי, שנייה. לשיר הזה קוראים כל יום יהיו בעיניך כחדשים. זה שיר שכתב והלחין גולן אזולאי, וכך הולכות המילים. אז מה אם נפלת, נפלת לזה שוב, ועוד פעם שתקת, כי הרי אתה לא חשוב. אז מה אם זייפת, יצאת מהגרוב, לקבל את זה קשה ועל זה אתה עצוב. חיים שלמים אתה עובד על המידה, חושב שהגעת, שפתרת את החידה, והנה עכשיו על הרצפה מתייאש, נו בסדר, אז מה? תקום, תתחדש. כל יום, כל יום, כל יום יהיו בעיניך כחדשים. קשה לראות שאתה לא מושלם, אתה נסגר, מצטמצם והטוב כמו נעלם, מתחשבן עם עצמך, מתלונן, הופך מסכן, מה יוצא לך מזה? זה לא עוזר לתקן. עד מתי תמשיך חומת הבושה, להסתיר, לטשטש את כוחה של חולשה? רק אם תסכים לקבל, תוכל לשנות, רק אם תכיר באמת, תוכל אז לבנות, ואל תשאל למה דווקא עליך יפילו כזה תיק. נכון שבקרב על השמחה אתה לוחם ותיק, אבל המלחמה האמיתית היא בזמן המיותר, שאתה מבזבז בלהרהר על הנותר. כל יום, כל יום יהיו בעיניך כחדשים. זה גולן אזולאי. אמן. כל יום, כל יום, כל יום יהיו בעיניך